החודש המאמר שלנו יעסוק בשאלה האם הסתיימה תקופת הפאודליזם. אנחנו זוכרים שבתקופה הפאודלית בעלי המקרקעין היו נחשבים בעלי ההון. לשאלה הזאת משמעויות ניכרות בחיי היום-יום שלנו, כמו למשל נושא של מחיר למשתכן. אחד הקריטריונים הבולטים למי שיפתח את אתר משרד הבינוי והשיכון היא שאותו אחד שמעוניין בהטבה לא יכול להיות בעל דירה על שמו. אותה שאלה עולה גם בהיבטים אחרים בנושא של מס שבח, מס רכישה, וגם בנושא של היטל השבחה לצורך שאלת הפטור. אבל התהייה הגדולה שעולה במאמר, ואת זה תקראו בתוכה, האם סממן העושר צריך להיות רק הנושא של החזקת בעלות בדירה, או שמא האיתנות הכלכלית נבחנת לפי פרמטרים נוספים. במסגרת עדכוני החקיקה נתייחס לנושא של אורכות של בעלי הסכמי פיתוח עם רשות מקרקעי ישראל. אושרו גם לאחרונה תקנות התכנון והבנייה בשאלת בעלי הדירה הרשאים להגיש תוכנית בבית משותף. התייחסנו גם לנושא של הודעה בדבר הסכם פשרה בתובענה ייצוגית בנושא של השבת היטל השבחה, וכמובן יש התייחסות גם לתוכניות שהופקדו או אושרו באזורי הארץ. במסגרת עדכוני הפסיקה התייחסנו לפסק דין של בית המשפט העליון בשאלת הסכם מתנה עם תנאי מקביל עד למותו של נותן המתנה. פסק דין נוסף מעניין של בית המשפט העליון בעלון הזה הוא נושא של שאלת הסמכות העניינית לדון בתביעת פירוק שיתוף. יש עוד פסק דין מעניין של בית המשפט המחוזי בנצרת שדן בטענת הרשות בשאלת השיעוי בתביעות פיצויי ההפקעה, שהיא רלוונטית לאור התביעות שהוגשו לאחרונה נוכח הלכת ארידור. וכן פסק דין נוסף של בית המשפט המחוזי בלוד שהתייחס למקור ההשבחה בגין תוספת שטחי שירות. חודש טוב לכולם ומוזמנים להמשיך לעקוב.